ברוך הבא לשרשרת הכוכבים, דורון. אנחנו נמצאים, אתה יודע, ואני בשותפות רוצה הזאת. להגיד לך שזאת שרשרת כוכבים מיוחדת במינה, ואני מאמינה שתיתן את הכי טוב שלך. והאמת היא שהייתי רוצה, אם אני יכולה לשאול אותך משהו, מכל הדברים שעברת בחיים שלך, והיו דברים לא פשוטים, שמתוך זה אתה צמחת ואתה פורח עכשיו. כך כן. שתגיד, מה ההתמודדויות שלך? זה מה התחיל אתה אצלי, מטפל? אז התחיל אצלי ההתמודדות מגיל 6. אני דיסלקט והפרעות קשב מגיל 6. נקפוץ כמה שנים קדימה, בגיל 30 בערך, אפילו לפני, עברתי תאונת עבודה שהשביתה אותי. אני כבר 3 שנים בתאונת עבודה. תוך כדי תאונת עבודה אני גם חטפתי פיברו, ומהפיברו עצמו זה גרם לי לפרוץ ולצאת דווקא מהגבולות ומהדברים שאני רגיל לעשות, ולמצוא מקצוע חדש ושליחות חדשה שהובילה אותי להיות היום מטפל. למדתי הרבה מהפיברו, איך להתמודד עם זה, איך להחלים מהדבר הזה, למרות שהרפואה המערבית אומרת שזה בלתי אפשרי וצריך לחיות על כדורים. אני הצלחתי היום, אני כבר שנה ללא כדורים, ללא משככים, ללא שום דבר, על ידי אימון תודעתי וטיפולים שעשיתי. זה הדבר הכי משמעותי היום. היום זה המתנה שלי, הפיברו. אני יכולה לשאול אותך שאלה? בטח. מה הדבר שאתה הכי למדת מתוך המצב הזה שלך? כי זה לא התחיל מהיום, זה לא התחיל עם הפיברו, זה לא. התחיל הרבה לפני כן. כן. כך שמה למדת ומה אתה מוכן ליישם בחיי היום-יום שלך? זה את הערך העצמי שלי, לא לתת לאף אחד להשפיע עליי יותר, ולא, שיגרום לי לא להאמין בעצמי. אתה יודע, אני מקשיבה לך ואני אומרת, כמה אנשים שיש להם פיברו, הם לא מבינים בדיוק מה משתמע מאחורי זה. כך מהמם. שאני מאמינה בכל ליבי שהרצון שלך לעבוד עם אנשים שעברו טראומות מסוג זה או שעוברים טראומות מסוג זה, זה יכול להיות דבר מופלא בשבילך. איך אתה רואה את המהות הזאת? אני רואה את זה כשליחות היום, כי זה מה שבחרתי היום כדי להגיש לאנשים שלא חייבים לסבול מזה ולא חייבים לעצור את החיים ולחיות עם כדורים כדי להמשיך להתקיים ועדיין לסבול מכאבים. יש פתרונות שעוזרים לדבר הזה. אפשר לצאת מהמעגל הזה, וזה הדבר הכי חשוב, להעביר את המסר הזה הלאה. אני אשאל אותך שאלה. כשאתה מסתכל רחוק יותר, האם אנשים שאתה פונה אליהם או שיפנו אליך בהמשך, איך אתה עושה את ה... איך אומרים, את השיווק שלך? כי זה קשה. פיברו זה מצב מאוד מאוד קשה, כן. ומה המשמעות של זה בשבילך? מה מסתתר מאחורי זה? מה אתה בעצמך הרגשת שאתה יכול בעצם מעצם היותך לתת למישהו אחר שהוא מתמודד עם הפיברו? אז אני הגעתי למצב שכבר איבדתי כבר תקווה, מה שנקרא, וכבר לא מצאתי מזור לכאבים שלי, עד שלא פניתי למודעות, שזה אומר ללמוד הרבה ספרים לקרוא, זה לעבור הרבה קורסים, שזה משמניזם, רפואת על וכדומה, והכלי הזה שפיתחתי לעצמי, המודעות, והיכולת היום לגשת לאנשים ולהסביר להם מאיפה המקורות באים ואיך הדברים עובדים בצורה אחרת, וברגע שאנשים מצליחים לרדת לשורש העניין ולהבין למה הדברים האלה קורים ואיך הם קורים ומה באמת הגוף שלנו עובד ואיך הוא עובד, ולהבין שזה כל החוסר בביטחון עצמי גורם לך לכאבים כאלה,
והעומס של התת מודע שלך שהוא מוצף כבר מלדחוק ולדחוק את הרגש שלך, כי גם בעולם הזה קצת אסור לגברים להיות רגישים, אסור לנו להראות בכי, אסור לנו להרגיש, אז זה מציף אותך ומציף ואתה שומר בפנים, ואז הגוף שלך כבר מרגיש את העומס הזה בגוף הפיזי. כך הוא מודיע לך שאתה עמוס, וברגע שאתה מגיע ומדבר עם אנשים ומסביר להם את המקומות האלה, הם כבר, אתה רואה את ההקלה שלהם ואת ההבנה שאפשר לחיות אחרת. אנחנו תכף מסיימים את ה5 דקות, ואני מהמם. רוצה לומר לך משהו. אני שמחה שאתה חבר שלי, ומה עוד אפשר להגיד? את הכי טוב שאפשר. אני ראיתי איפה היית ואיפה אתה עכשיו, ואני כולי התפעמות מהמקום הזה, כי זה לא ברור ומובן מאליו, ממש לא. האמת היא שגם לא ציינו את הדבר הזה שאתה מתעסק גם עם, אתה עוסק בעצם בכל הנושא של הטכנולוגיה, של מחשבים, שאתה עוזר להרבה מאוד אנשים, מהמם. כך שיש כאן משהו הרבה יותר גדול. מצד אחד יש את הצד הרגשי שאתה מביא אותו לידי ביטוי, כן, ומצד שני אתה מביא את החלק הפרקטי, איך בן אדם יכול להתקדם הלאה, כדי שיהיה לו פשוט יותר טוב עם עצמו. כי כן, הרבה פעמים מסתתרים מאחורי הדברים האלה הרבה דברים. כן. לאן אתה פונה, אלון? אלון, אני אומרת, דורון. אני פונה, אה, זה להקים את הקליניקה שלי, והדבר הבא שאני רוצה להקים זה בית מרפא. להנגיש את הריפוי הזה לכמה שיותר אנשים ולהגיע לריפוי של כמה שיותר דברים. ולחבר בין הרפואה המערבית לרפואה המזרחית, לסינית, לרפואה האלטרנטיבית, כל אחד והשם שלו, ולהנגיש את שתי הרפואות האלה לקדמת הבמה, ולחבר בין הדברים האלה, כי הניתוק הזה גורם להרבה אנשים, לאנשים מאמינים רק ברפואה המערבית או רק ברפואה האלטרנטיבית. אנחנו צריכים לחבר אותם, לאחד אותם, ולהנגיש את זה בצורה יותר נכונה, שכי הרפואה המערבית מתעסקים רק בגוף כמו מכונה אנחנו, והרפואה האלטרנטיבית מתעסקת בנפש. ברגע שאנחנו מחברים את שתי הדברים האלה, אנחנו יכולים להגיע לריפוי יותר נכון ויותר מדויק לאנשים. והמקום שאני רוצה לפתוח, שזה יהיה מקום בית מרפא, שיחבר את כל הרפואה הזאת, וייתן מענה לאנשים באמת איך להחלים ממחלות, והם לא יהיו צריכים להסתובב עם כדורים כל החיים, כדי להישאר מאוזנים, אלא לטפל באמת בשורש הבעיה, שבסוף כל מחלה מתחילה ברגש, והרגש היא הגורמת למחלות בצורה הפיזית, בצורה אחרת של איברים חולים או דברים אחרים. וואו, וואו. אין לי ספק שאתה תצליח. לא בגלל ההצלחה, אלא שאתה תצלח את הדרך הזאת בצורה הכי טובה, כי אתה בעצמך עברת הרבה דברים. מהמם. ואני מאמינה שגם את כל הנושא של היד, אוקיי? שעדיין יש שם בעייתיות, כן, אני מאמינה בכל ליבי שברגע שאתה תהיה מאוד מאוד אה, מנתב את עצמך לדבר שאתה רוצה, אין דבר שיוכל לעצור אותך והכל יתרפא נכון. לטובתך העליונה. ועצם זה שאתה עובר תהליך, אתה מאפשר גם לאנשים אחרים שבאים במגע איתך ללמוד ממך. ולא מהמם. רק זה, לא תמיד אנחנו זקוקים לדיבור. לעתים התשומת לב, ההקשבה, באמת לראות את האדם כברכה, וזה לא משנה אם הוא שונה מאיתנו. נכון, והקשבה זה הדבר הכי חשוב שיש. נכון. הקשבה לבקשה של הבן אדם שנמצא מולך. מהמם. וואו, דורון, אם אני הייתי אתה, מה היית שואל אותי? אה, שאלה טובה. אה, למה הלכתי למקומות האלה? זה מה שעולה לי. אתה יודע מה? הלמה הוא לא כל כך חשוב.
אלא למה אני עושה עכשיו, כדי שאני לא אחזור על טעויות העבר. גם נכון. כן. ויש אני... כאן, ויש כאן משהו שהוא באמת הרבה יותר רחב. לכן, כאשר אתה מסתכל על מה שהיה, תגיד תודה, כי זה פתח לך דלת מופלאה לעולם אחר שלא הכרת אותו בחיים שלך. נכון. ולכן תפתח את הלב שלך, תפתח את הידיים שלך לעולם הזה, מהמם. ותבקש מה שאתה רוצה כאן ועכשיו. אין עתיד ואין הווה, יש כאן ועכשיו. תפתח את עצמך לבאות. כן, זה גם חשוב. אני לא, הטראומה שלי התחילה כבר בגיל 6, שההורים שלי לא הצליחו לאבד את המידע כמו שצריך, איך להתמודד עם ילד דיסלקט והפרעות קשב, הבית ספר לא ידע איך להתמודד, משם זה סגר אותי, גם אסור היה לי להרגיש יותר מדי, לא היה לי איפה לפרוק רגש, והמקומות האלה כביכול חיסנו אותי לרגש ולמידע, וחייתי בצורה אחרת, והמקומות האלה לימדו אותי היום, שאני היום מרגיש, חזרתי להרגיש ולחוות הרגש חזרה, שכמה זה חייב בן אדם להרגיש גם את העצב וגם את הרגש השלילי, כי אם לא נרגיש את הרגשות השליליים לא נרגיש מה זה חיובי. רק היום שאני רואה את המתנות שקיבלתי בדרך, גם את הדיסלקציה, גם את התאונה וגם את הפיברו כמתנות, כי אני יכול היום להחזיר את האור חזרה להרבה אנשים קדימה, ואני יוצר הרבה קשרים בדרך, בהרבה קורסים שאנשים מתמודדים איתם ומחלות, ונותן להם השראה, ונותן לי את הכוח להמשיך בדרך, ונותן לי את הדרך שאני בדרך הנכונה ובמקום הנכון בחיים. ואני רואה את זה כהיום משהו שממלא אותי ומחזיר לי את האנרגיה חזרה לחיים, ולרצות באמת לבחור בחיים. כי עם הפיברו עוד מעט רציתי כבר לא לבחור בחיים, ברמה הזאת שכבר כאבים שלא יכולתי לסבול כבר, כדורים לא היו עוזרים בשום מצב, והיכולת היום להבין את הרמת מודעות ולרפות עצמי מכל דבר, מכל כאב ראש, מכל נזלת, מכל דבר היום, שאני כבר לא צריך כדורים, מזה שאני יכול ללכת ברחוב, בן אדם שאני פוגש איתו בשיחה, אני יכול לעזור לו בסשן קצר של שחרור מהיר מרפואת על, זה ממלא אותי. אני מרגיש שיש לי את המקום הנכון שלי, את היכולת לעזור לאנשים, ואני מרגיש זה מה שקורה לי היום, להקים את המקום שלי, לעזור לכמה שיותר דברים, לגמור עם המחלות האלה ועם הסבל, גם מה שהולך מסביבנו, עם הטראומה המתמשכת שאנחנו נמצאים בה כבר תקופה מסוימת, כבר חצי שנה ומעלה, שיש הרבה אנשים שמתקשים מסביב לחזור לשגרה מדרגה ראשונה יותר רחוקה, זה לא משנה, אנשים קשה להם מאוד לאבד מידע, אנחנו צריכים להיות גם בחמלה היום לאנשים, ולראות אנשים בצורה אחרת ולאחד אנשים ולהפסיק לחפש את השוני בין אחד לשני, זה מאוד חשוב היום. וכל בן אדם שרואים, לשאול מה שלמה, גם אם זה לא נראה הדבר הכי נכון, זה באמת לבדוק שבן אדם פה בסדר, יש להם על מי להישען, כי במצב שאנחנו נמצאים היום כל אחד, ובמיוחד עם התקשורת שמנסה להפחיד אותנו ולהוציא אותנו מהאיזון הזה של השלווה ולהפחיד אותנו, זה מפחידים אותנו, מאיראן יתקפו, זה לא יפחידו. אם אנחנו נמשיך להיות בתדר של אהבה ואחדות וחיבור, הדברים האלה לא יגיעו אלינו, אנחנו נוכל לעבור מעל הדברים האלה, וזה הדבר הכי חשוב בתקופה הזאת, להמשיך את האחדות ולחפש את האור סביבנו, ולצאת מהמעגל הזה כמה שאפשרי, ועם כל הקושי אנחנו חייבים להניע את הדבר הזה קדימה, ולא לשקוע אחורה, כי אם אנחנו נשקע אחורה אנחנו רק נוריד את עצמנו ונוריד את הדברים כלפי מטה, וזה לא יעזור לאף אחד אם אנחנו נשקע. אנשים שאוהבים אותנו, לא משנה איפה הם נמצאים והם לא איתנו, הם רוצים שנמשיך הלאה, שנמשיך לאהוב את עצמנו, ונמשיך את הדרך הזאת הלאה, ולראות את הטוב גם קדימה, כי זה מה שאנחנו אמורים לעשות פה. עם כל הקושי של הדבר שקורה סביבנו, שזה נורא, אבל אנחנו חייבים להמשיך לחפש איך אנחנו מוצאים את האור סביבנו ואיך אנחנו מוצאים את האחדות. מה יש להגיד אחרי דבר כזה, דורון? אתה יודע מה? אם הייתי רואה אותך לפני זה,
לא הייתי מאמינה שיכולת להגיע לרמה כל כך גבוהה מבחינת ההתבוננות שלך. ועל זה אני אומרת לך תודה, ואני גאה בך מפה עד לאלוהים. כי מה שאתה יכול לתת לאנשים, ותראה, יש כאן משהו נוסף שאנחנו הרבה פעמים מתעלמים ממנו. יש את כל הנושא של התאים. יש תקשורת בין תאית בתוך הגוף הזה. אין לנו תקשורת בין תאית, בין מה שקורה לנו, לבין מה שאנחנו מרגישים, לבין מה שאנחנו חווים מאנשים, לבין מה שאנחנו חווים מעצם הטראומה הזאת שמסתובבת לה אינסופית. קשה לנו מאוד לתעל את זה למימד איפה שאתה רוצה לראות כל אדם, וזה לא משנה מה קורה איתו, פשוט לסייע לו, לראות מי הוא, מהם האיכויות שלו, מהם הדברים שהוא יכול להיעזר מתוך עצמו לעצמו, ולתת את עצמו לאחרים. זה לא דבר ברור ומובן מאליו. לא. אני גם בטיפול שלי לא מייעץ לאף אחד דברים מתוכי, כל התשובות נמצאות אצל המטופל. אני רק פותח להם מרחב שמאפשר ומכיל, שהם ירגישו בטוחים שהם יכולים להיות שם ולהוציא את המידע מתוכם. בסוף הכל נמצא בתוכם. אם אני אייעץ להם מה שנכון לי, זה לא יהיה נכון למטופל שלי או למישהו אחר, לא משנה אם הוא לא מטופל. אנחנו לא צריכים לתת עצות, הכל נמצא אצל הבן אדם, הוא מקבל תשובות מהיקום, והיקום שולח לו את המידע שהוא צריך ואת האנשים הנכונים תמיד בדרך שלו. כמו שפגשתי אותך שלומית, שאת מלווה אותי בדרך שלי, אז... והיקום פשוט יודע להביא לנו את האנשים הנכונים, להוציא מאיתנו את המידע. אני רק עוזר לאנשים להוציא מהם את המידע ואת הכוח הריפוי שנמצא בכולנו. הגוף שלנו הוא גוף נפלא, הוא יודע איך לרפות את עצמו מכל מחלה, מכל דבר. הוא מראה לנו את המחלות והוא לא זה שבוגד בנו כביכול, אנחנו כביכול בוגדים בגוף, שאנחנו לא נותנים לרגש להיות במקום הנכון, אנחנו נמצאים במקומות כי מכריחים אותנו כביכול המודרני להיות בעבודה מסוימת, להכניס כסף מסוים, ללמוד משהו מסוים, כי ככה ההורים שלנו לימדו אותנו, ככה לימדו את הסבים שלנו, ואנחנו מתגלגלים מדור לדור באותו רציונל כדי לרצות אולי את ההורים שלנו, לרצות את הסביבה שלנו, ואז אנחנו שוכחים את עצמנו בכל הסיפור הזה, ואז אנחנו נכנסים או לדיכאון, או לחולי כלשהו, או לעצבות, או שאנחנו לא מרוצים מהחיים, ואנחנו תמיד נמצאים בגבולות האלה, ואז אנחנו מגיעים למחלות מסוימות. יש הרבה שמצליחים אחרי זה להתעורר, ויש הרבה שנכנסים לעוד יותר דיכאון ועוד יותר למראה שחורה בגלל המקרים האלה. ואנחנו חייבים להבין שהמחלות האלה זה סימן להתעורר. להתעורר איך שאתה נוח לך, זה לא משנה איך, אבל להתעורר שאתה לא נמצא במקום הנכון, אתה לא בדרך הנכונה שאתה אמור להיות, ובגלל זה קיבלת את המכה הזאת כדי להתעורר. זה בא להעיר אותנו ולהמשיך בדרך אחרת, או במסע, או בעבודה, או למדת ללמוד משהו אחר, או למצוא בן זוג. אני התגרשתי והחלפתי מקצוע, כי זה לא היה נכון למסלול שלי יותר. בשביל שאני אחלים ויגיע למסע הריפוי שלי, אני הייתי צריך לעזוב את העבודה. אני הייתי הנדסאי, במשך 10 שנים עבדתי בתחום הזה, הנדסאי חשמל, זה מה שהכרתי, זה מה שלמדתי, עזבתי את הכל והתחלתי ללמוד ריפוי ומטפל, כי זה השליחות האמיתית שלי שאני אמור לעשות פה בגלגול הזה, לזה הגעתי לפה. אני רוצה להגיד לך, רק לשמוע אותך, אני כל כך גאה בך, כי זה לא היה ככה לפני לא הרבה זמן. ופתאום נולד כאן ילד חדש, אדם מבוגר חדש שיש לו את היכולת ואת הזכות לחוות מהי שמחה, מהי תחושת סיוע לאדם אחר, בלי לחשוב שאני אשנה אותו. תשמע, זה לא ברור ומובן מאליו, ותגיד לעצמך מיליון פעם תודה, כי תודה רבה. אף אחד לא יגיד לך את זה. זה, זה נכון, אני לא יכול לשנות אף אחד לא יכול לשנות אף אחד, חוץ מאת עצמו. ברגע שאתה משנה את עצמך, אתה יכול להשפיע על הסביבה. עד שלא תשנה את עצמך, אתה לא תשנה אף אחד. וגם שאני אשנה, אני אוכל להשפיע עליהם בצורה שאני אדבר ויראה להם דרך. לא בצורה שאני אכתיב להם צורה מסוימת או יראה להם דרך מסוימת. רק שאני אתן להם את המרחב הזה ואת האפשרות לראות שאפשר בדרך אחרת לחיות. אפשר להגיע לדברים לא מכאב יותר, אפשר להגיע לדברים משמחה. אנחנו לא חייבים לחוות כאב כדי להתעורר יותר. אנחנו יכולים דרך השמחה, דרך המקומות הטובים, למצוא איך אנחנו מתעוררים וממשיכים בשליחות שלנו.
ואנחנו לא, היום אני יודע שאני לא חייב יותר כאב בחיים שלי כדי להתעורר ולהמשיך בייעוד שלי. דרך המקומות השמחים, דרך השליחות שלי, אני ממשיך להתעורר וממשיך להגיע הלאה, וממשיך להגיע להתעוררות שלי, ולהבנה לאיפה אני צריך ללכת בדרך, ולאיפה להגיע לדרך שלי, ולהגיע לאנשים הנכונים, ולהגיע למקומות הנכונים, ולעשות את השליחות שלי בצורה הכי טובה, והכי מועילה לי ולסביבה. וואו, מה מוסיפים לך עכשיו? שאני אוהבת אותך כמו שאתה, שגדלת, גדלת, מילד שנפל בדרכו הרבה שנים, פתאום למשהו שאי אפשר לתאר את זה. אני ככה מקשיבה לך, אנחנו מדברים הרבה, וזה פשוט אושר שאין כדוגמתו. אני אומרת לך את זה מתוך הרבה מאוד כבוד. זה לא כל אחד יכול לעשות את זה, דורון. קח את זה בחשבון. נכון. ואני אישית ממליצה לך, אני אישית ממליצה לך, שתחשוב גם על נוער, על מתבגרים. הנוער כיום במצב מאוד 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 קשה, עם טראומה מאוד מאוד גדולה. נסה לבדוק עד כמה, עד כמה יש דו שיח, עד כמה אתה מוצא את היכולת לסייע לחבר'ה כאלה, אפילו אם זה בתור משחק, אפילו אם זה בתור בדיחות הדעת, אתה יודע, משהו. זהו, הייתי מדריך נוער בעברים. כן, זה משהו שעולה אליי. אני עדיין לא הצלחתי להבין איך להגיע לדור החדש. יכול להיות שזה דרך הטכנולוגיה, אני אהיה צריך להגיע אליהם, כי זה גם תחום שאני מתעסק, טכנולוגיה, מחשבים, אני עוזר לאנשים בעסקים מאחורי הקלעים, עוזר להם להחזיק את הזום ודברים כאלה. אבל לבנות להם אתר או מקום שהם יוכלו להכיל את המקומות האלה, כי הנוער היום זה דור אחר שאני צריך עוד ללמוד איך לגשת למקומות האלה. כי בתור גם ילד ונוער וזה, אני באמת גם בתקופה שלי היה חסר תקשורת שם. אצלי נגיד איך להגיע גם בבתי ספר, המורים מרוב עומס של תלמידים, נאבדים שם הרבה תלמידים בין הכיסאות, וזה מקום שגם חייבים להגיע אליו ולטפל במקומות האלה, ואנחנו גם נגיע לשם. אני, זה עניין של זמן פשוט. אנחנו, רק התחלתי במסע, אני במסע הזה אני כבר רק בערך שנה במסע, אני התחלתי בשלב לעזור לאנשים מפיברו להעביר את הסיפור הזה הלאה, אבל אני גם רואה איך אני עוזר לאנשים עם הפרעות קשב וריכוז ודיסלקטים ולנוער בכללי, איך למצוא את הייעוד שלהם, כי עשו אותנו הפרעת קשב, אני לא אוהב את המילה הזאת, זה ריבוי קשב, צריך להחליף את המילה הזאת, כי הריבוי קשב הזה זה מתנה. זה משהו שהמורים לא יכולים להסתדר איתו, דוחפים להם ריטלין או כדורים אחרים כדי להרגיע אותם ולהתאים אותם למסגרת. צריך להתאים להם מסגרת בשבילהם ולא להחליט להם איזה מסגרת הם נמצאים, ולאפשר להם להשתמש בריבוי קשב הזה כמתנה, וללמד אותם איך אפשר להשתמש ולעשות כמה דברים, ולעשות דברים שהם יאהבו. ברגע שבן אדם או ילד, לא משנה, גם בלי הפרעה או עם הפרעה, נמצא במסגרת שמשעממת ולומדים מתמטיקה מהבוקר 8 שעות, זה מסגרת שכבר לא מתאימה גם ל... להתקדמות. המסגרת הזאת הייתה עוד במסגרת צבאית, שהעבירו אותה למסגרת אזרחית, שלא קידמו אותה כבר נראה לי יותר מ-60 שנה, אם לא יותר או פחות, וכן, חייבים לעשות שינוי בכל המערכת החינוך הזאת, ולאפשר אותה יותר נגישה, יותר חכמה, שיהיה לאנשים גם כיתות יותר קטנות, שהמורות יוכלו לתת קשב באמת לילדים. זה צורך שבאמת קיים פה, אני באמת חשבתי על זה, יש לי ילד בן שנה ומשהו, ואני חשבתי איך אני ממשיך איתו בבתי ספר, וזה גם משהו שאני חושב, זה לפתוח פה בתי ספר חדשים, או להקים איכשהו לפתוח את הבתי ספר לצורה אחרת, להוריד את כמות הילדים בכיתה, לתת להם מערך שיעור שלא ישעמם אותם, שזה יהיה משחק בשבילם, כי הם ילדים, הם לא צריכים ללמוד כמו חיילים בצבא, ולהנגיש את זה ברמה של משחק, לבוא לשחק איתם, לבוא איתם בכיף, שיש שיעורים בבוקר, שהם ילמדו גם מודעות, ילמדו מה זה רגש, מלמדים אותם פרקטיקה, כמו מכונות מתייחסים לזה, צריך להכניס לשם רגש,
ללמד אותם מודעות, ללמד אותם מדיטציה, להוציא אותם ליערות, ללכת באמת ביער, ללכת ללמוד ביער, להרגיש את הטבע סביבם, להרגיש מה זה אהבה לטבע, לחיות, להביא אותם למקומות כאלה. וכל הדבר הזה צריך פה באמת כוח גדול של הרבה אנשים שיבואו איתי ויבואו איתנו ולעשות פה שינוי מהשורש לכל מערכת החינוך, לכל מערכת הבריאות במדינה הזאת, לכל המערכות, וגם לממשלה הזאת, יחליף את הממשלה ששולטים עלינו לאחדות, למשהו שמאחד ולא למפלגות שזה מפלג, מלשון פילוג, ולעשות שם אחדות, משם להוריד את זה למטה לאחדות לעם, ולהפסיק לבדוק מימין, שמאל, מזרח, מערב, כולנו רוצים לחיות בשלום ובהרמוניה, וכל המלחמות פה זה מהאנשים ודתות שהכניסו לשם דברים שמפלגים סתם אנשים כדי שהם יהיו הנהלים והנשלטים פה בעולם הזה. אנחנו צריכים להפסיק, כולנו אותו דבר, זה לא משנה מה האלוהים שלך, איך אתה מרגיש, זה מה שמעניין בסוף, כולנו רגש פה, אנחנו חלקיק אלוהי, אנחנו חלק מהאלוהות הזאת, אנחנו אלוהות ערה בגוף אנוש. אנחנו קודם כל נשמות, ובאנו לפה לעשות שליחות. וברגע שאנחנו נייחד כוחות ונעשה פה שינוי, גם בחינוך, גם בבריאות, אנחנו נפסיק לסבול מהמחלות, מהמלחמות מסביבנו ומהפילוג. אז כן, יש לנו הרבה עבודה להגיע למקומות, גם לנוער, זה לא מתחיל רק זה להכניס לשם אולי מערך נפרד בינתיים של מטפלים ואנשים שייתנו לשם גוון אחר, שייתנו לשם את הרגש להיכנס למקומות האלה, ממש שיעורים של רגש, שיעורים של מדיטציות, של כל מיני דברים כאלה שיעוררו את הנוער הזה, כי גם הנוער היום כבר ער, ורואה מה שקורה סביבו, והכל נמצא בטכנולוגיה, והם באמת צריכים תמיכה ולהרגיש שהם חלק מהדבר, והרבה הורים עושים שהם עוד קטנים, הם לא מבינים, הם מבינים יותר טוב ממה שאני מבין היום. הנוער לא חסר להם טכנולוגיה, הם נכנסים לכל האפליקציות יותר טוב ממה שאני היום מבין במחשבים, יש הרבה מהם, ואנחנו צריכים לתת להם באמת יחס של בוגרים, ולשאול אותם איך הם מרגישים, ולתת להם מקום שהם יוכלו לפרוק רגש, שההורים יוכלו להרגיש, והילדים יוכלו להרגיש אחד עם השני, שיהיה מותר לפקוד בבית, זה יהיה בסדר, שאבא יבכה, האמא יבכה והילד יבכה, והכל יהיה בסדר, ולא ייכנסו להיסטריה מזה. האבא בוכה, צריך להתחבות, אסור לבכות מול הילד, האמא צריכה להיות חזקה. לא, הכל בסדר. הילדים יכולים להרגיש, ואם אתם תראו להם שאתם חזקים, אז גם הם ירצו להיות חזקים, כי הם מחקים את הדמויות. ואנחנו צריכים להראות להם שזה בסדר, ומותר לבכות ומותר להביע רגש. ומשם מתחיל העניין הזה. צריך להתחיל מההורים שמראים את מותר לי הרגש להביע ונותנים את האבא. רגש? מותר לי להביע רגש עכשיו? בטח. מכיוון שאנחנו תכף מסיימים, אני רוצה להגיד לך שזה לא בלהגיד לך אני גאה בך. מי אני שאני אבוא אני אגיד לך אני גאה בך. אני כל כך מעריכה את מה שאתה עושה למענך. אתה בעצם בוחר בחיים. ואני שמחה, לא יפה להגיד את זה בקול רם, אני שמחה בכל מה שעברת כדי שתגיע לשלב כל כך גבוה בישות שלך, במי שאתה. ועל זה באמת המוני תודות, כי זה לא ברור ומובן מאליו. מהמם. מה אני אגיד לך? המון תודה לך, דורון. ואין ספק שאתה דמות שיש לה בהחלט כוח השפעה. קדימה, קדימה. כל עזרה שאתה זקוק, אני לא עוזבת אותך לרגע, תירגע. תודה לך על הזכות שהזמנתם אותי לפה, לקבל את הבמה הזאת, ול5-5 שנתנו לי להגיע לפה ולהשמיע את הסיפור ואת הדרך שהגעתי אליה, ולהגיד לכולם שמה שאנחנו מקבלים, מחלה או טראומה או משהו כזה, זה לא הסוף, זה רק ההתחלה החדשה שמגיעה לחיים חדשים ולדרך חדשה. ותודה לכולם שהקשיבו לי, ותודה לכם שנתתם את הבמה ואת הזכות להיות פה.